שמש יהיה יום אבל... אז הוא יכול גלידה למרות שיש שמש בחורף, אז החלטתי לצייר גלידה. אני אתרוב אותך. זה עוד קו? עכשיו נראה לי הקו כזה מעוגל. אז... קו מעוגל. עוד אחד. אחרי מה זה. מה זה? זה הקרח של הגלידה? עיגול. עוד עיגול. עיגול גדול. עכשיו עיגול קטן. עיגול גדול. ואז עיגול קטן. אז אני צובע. עוד צובע. אז עכשיו שציירנו את זה, נתחיל לצבוע הלשון. ורגע, שכחתי משהו. יש לו גם חיים. כמו לפיקאצ'ו? חמודות. שיהיה חמוד. אני מוציא את הוורוד. כל אחד יבחר את זה מסביב, לא משנה איזה צבע אתם בוחרים, זה הטעמים. Thank you.
את השוטר, אה? אבל, תראו, אני לא צובע הכל. שזה יהיה צבעוני. אני אוסף פחות בצד השני. בצד השני אני אוסף פחות. אתה מרשה לי להשלים קצת בצד את החום, כי אני רואה דברים לבנים? עכשיו, כאן. ואז בצד השני, ירוק, אוי. לצים ים. אני כותב למטה שידעו שזה הערוץ שלי. רגע. פיקה, ערוץ הפיקה. וואו, אולי תעשה את הכדור האדום. כתוב. וואו. ביי רוץ ביקה, אוהב אתכם, נוואה.